שלום, שמי קובי. ושמי ענת. והיום נלמד על מציאות מדומה. המציאות המדומה היא טכנולוגיה שמשתמשת במסכים או מציאות מדומה מרחבית כדי ליצור חוויות ומראות שנראות ומרגישות כמו המציאות הפיזית האמיתית. זה כולל יכולות כמו תצוגה תלת-מימדית, יכולת לשלב אובייקטים מדומים בסביבה הפיזית, ויכולת לאינטראקציה עם המראות המדומות. לדוגמה, משקפי המציאות המדומה משתמשות במסכים מוגברים וחוויות חושיות כדי ליצור חוויה חזותית אינטנסיבית. משתמש מביט אל תוך עולם מדומה תלת-ממדי, כאילו הוא ממוקם בתוכו. הוא מסוגל להלך בסביבה המדומה, לבצע פעולות ולהתמקד באובייקטים שונים בסביבה. המציאות המדומה המרחבית משתמשת בטכנולוגיה המשלבת אובייקטים מדומים בעולם הפיזי האמיתי. לדוגמה, באפליקציות של מציאות מדומה המרחבית ניתן לראות אובייקטים מדומים כמו דמויות מחשב, תמונות תלת-ממדיות או מדבקות ולשלב אותם בסביבה הפיזית הקיימת. המציאות המדומה נמצאת בשימוש במגוון תחומים, כולל משחקים ממוחשבים, תחום הבידור והתרבות, חינוך והדרכה, רפורמות כירורגיות, תכנון עירוני ועוד. היא מאפשרת למשתמשים לחוש דברים שאינם קיימים באמת או לשפר את החוויה שלהם בסביבה. מציאות מדומה נחקרת בשנים האחרונות ככלי טיפולי פוטנציאלי עבור אנשים הסובלים מהפרעת דחק פוסט-טראומטית, PTSD. PTSD זוהי הפרעה נפשית שמתרחשת לאחר חוויות טראומטיות וחריפות, ומתרגמת בחוויות רגשיות ופיזיות חוזרות ומסוימות. תסמינים של PTSD עשויים לכלול חוויות חוזרות ומחלישות המפחיתות את איכות החיים. ניתן לראות שתסמינים אלו יכולים להשפיע על יכולתו של האדם לתפקד כראוי ביום-יום ולהתמודד עם החיים. הם כוללים דיכאון וחרדה, זיכרונות חוזרים מהאירוע הטראומטי, סיוטים, הפרעות שינה, ערנות יתר והימנעות ממקומות או אנשים שמזכירים את הטראומה. יש גם בעקבות חוויות טראומטיות אחרות כמו תאונות דרכים, אובדן יקר או תקופות אלימות. PTSD נפוץ במיוחד בקרב אנשים שחוו טראומה צבאית או אירועים אחרים קשים במהלך שירותם הצבאי. הטיפול ב-PTSD עשוי לכלול טיפול פסיכותרפי, טיפול תרופתי, תרגול פיזי ותמיכה קהילתית. הטיפול מתבצע באופן אישי ומותאם לצרכים הפרטיים של המטופל, ויש לפנות למקצוענים בתחום הבריאות הנפש לקבלת עזרה מקצועית. במחקר ניתן לראות שהשילוב בין השימוש בטכנולוגיה לבין לטיפול בה, מעניק למטופלים כלים חדשים ואפשרויות טיפול מותאמות ואישיות יותר. באמצעות השילוב הזה, ניתן ליישם טכניקות טיפוליות באופן מרשים, ולהתמקד באזורים מסוימים באופן אישי ומותאם. השימוש בכלים דיגיטליים יכול לשפר את תהליך הטיפול, להפחית חששות, ולספק גישה נוחה ומהירה לשירותים רפואיים. בכך ניתן לקדם את היעילות והתוצאות של הטיפול ולשפר את חוויית המטופל. תודה שהייתם איתנו, מקווים שנהנתם.